המדגם שלנו ונתן לליכוד עוד מנדט, 32, כי היא בדיוק במקום הזה, חברת הכנסת מאי גולן. כי בחוק הנורווגי את בדור. לא סתם הגעתי לערוץ 13, אתם יודעים. בגלל המדגם, בוודאי. אגב, הוציאו אותך מהפריזר, לא שמענו אותך, לא ראינו אותך כל מערכת הבחירות. את יודעת טוב מאוד שלא הייתי בשום פריזר, את מאי גולן אי אפשר להשאיר באף פריזר. מאי גולן אומרת מה שהיא רוצה, מתי שהיא רוצה. חוץ מכשזה בקמפיין ופחות רוצים אולי אנשים מסוימים בפרונט. הנה, בוא נודע על האמת, לא, לא רוצים להגיד את זה. לא 13, לא 12, לא ערוץ 1, חוץ מערוץ 14, פשוט לא הוזמנתי. אז את יודעת מי רצה להכניס אותי לפריזר? הערוצים שגם בזמן שהייתי חברת כנסת ניסו למסמס, אבל הקול שלי היה יותר בולט. טוב, אז בואי נדבר... חשוב להגיד את האמת, זה לא קמפיין הליכוד, זה התקשורת. בואי נדבר קדימה, את ידועה בדעותייך בעניין מערכת המשפט והשינויים שדרושים בה. את היועמ"שית אתם מפטרים בתור אחד הצעדים הראשונים? מי שלא משרת את אינטרס הציבור והצדק לא צריך להיות בתפקידו. נקודה. באנו לתקן, לא לדרוס, לא להרוס. שורה תחתונה, מפטרים את גלי בהרב מיארה, כן או לא? אם היא לא תעשה תפקידה כראוי, כן. היא לא עושה תפקידה כראוי בינתיים? אני לא יודעת, בוא נראה. כרגע בעיניי יועצת משפטית לענייני גדעון סער, מי שמינה אותה, זה מה שנראה שהיא עושה עד עכשיו. ואם היא תמשיך את תפקידה כראוי, אין שום סיבה שהיא לא תישאר. ואם כן, אין גם סיבה לא לפטר. שזה נבחרנו, את רואה, העם רוצה ימין, הוא מצביע ברגליים ובידיים, הוא רוצה תיקון אמיתי בפרקליטות, במערכת המשפט, ועוד הרבה הרבה דברים, הוא רוצה החלת ריבונות, הוא רוצה החזרת מסתננים. אז מה המהלך הראשון בעינייך שאתם צריכים לטפל בו בקואליציה שכנראה תקימו? תלוי את מי את שואלת, את במקרה שואלת מישהי שנכנסה לכנסת כדי לטפל בבעיית המסתננים הבלתי חוקיים, יושב לידך גם מי שעשה את הכתבה, אולי הראשונה איתי במאבק, אלון בן דוד. אני חושבת שקודם כל צריך לקבע מדיניות הגירה ולהוציא מכאן מסתננים בלתי חוקיים. אבל גם זה נטוע... רגע, מה זה לפני פסקת התגברות? אתם צריכים למנות את דרעי לשר. אז בדיוק עונה לך, גם זה נטוע בבעיה במערכת המשפט בפסקת התגברות, כי בג"ץ הוא זה שביטל את חוק ההסתננות, ולכן ברגע שתהיה פסקת התגברות, תהיה גם מדיניות הגירה. לא היה קצת מוזר להיות בממשלה שאתם הסמן השמאלי שם? ממש לא, ממש לא. אתה יודע, אני רוצה להגיד לכם שאין באמת שוני בפלגים הימניים שאתם רואים. באמת שאין שוני. אתם מנסים, התקשורת מנסה המיינסטרימית לתייג מישהו כקיצוני יותר. כולם כמעט חושבים אותו דבר. אולי יש כאלה שיותר ממלכתיים והטון שלהם יותר רגוע. בסוף כולם חושבים שצריך לעשות תיקונים אמיתיים במערכת המשפט וליישם מדיניות ימין. אבל אתה יודע, תמיד הגוש שלכם הוא נע על ידי הרבה מאוד הערכה של ראשי המפלגות לבנימין נתניהו. ונחשפנו בשבועות האחרונים לכל מיני אמירות של השותפים העתידיים שלכם, שנשמע כאילו הם קצת מזלזלים בו, או מנסים לנצל אותו. אני לא יודעת, אני אינני יודעת איך זה הוקלט, מה יצא מהקשרו. אני לא התחברתי בכלל לדברים שאמר סמוטריץ' שהם כאבו לי אישית. אני לא חושבת שזה דעתם של שאר ראשי המפלגות, זה עניין מאוד מאוד ספציפי וקטן, ואני בטוחה שהוא גם הוא יודע, כפי שהוא אמר, שזאת טעות. רק שאלה קטנה לסיכום, נוח לך עם העובדה שאת כרגע לפי המספרים האישה התשיעית בקואליציה, כלומר 9 נשים מול 53 גברים? ממש לא. לא נוח לך עם זה? לא, לא. אני חושבת שצריך ייצוג נשי הרבה יותר רחב, הרבה יותר גדול, ואני חושבת שזה דרוש תיקון, חד משמעית. אוקיי, נראה, אולי נורווגי יאזן את זה קצת, אבל גם לא בהרבה. חברת הכנסת מאי גולן, תודה רבה. מישהי פה צריכה לישון, נראה לי. כן, אני צריכה לישון. חכי, ראש המפלגה שלך עוד לא הגיע, לאט לאט. אני כמעט, אני חושבת, 3 ימים ערה, אז כן, רואים את זה בעיניים. הלילה עוד ארוך, בחזרה אליכם, חברים. אלון, אם דיברת גם על...